אם היית פוגשת את רבין, מה היית אומרת לו? אימאלה! זומבי! תהרגו אותו! סליחה, אם היית פוגשת את רבין, מה? שיק, בא עם המזכירה שלי, אני מאוד עסוקה. שלום, חבר! הוא נשוי? שאימא לא מרשה לבזבז עליך נר נשמה. אז הדלקתי לך נר יום הולדת. הייתי אומרת לו, רבין, רבין, יו, איזה כיף שראש ממשלה אתה, איזה מדהים אתה, איזה כיף איתך וזה. כאילו, אתה יודע, שלא יעלב על זה שהוא מת. הייתי מציע לו ביטוח חיים. שייתן לי טרמפ לקופת חולים. שאתה זוכר שעברת לידי שמה בפינה, הייתי בשדרות ירושלים. ולא נתת לי 5 שקל. אבל הצטלמת איתי, הבן זון. אם היית פוגשת את רבין, מה היית אומרת לו? אסור לדבר עם זרים. אמא פעם דיברה עם זר, ואחרי זה היא נפלה במדרגות. פעמיים. אני הייתי אומר לו, תשמע, רצחו אותך כי לא הקשבת לאימא שלך. וזה מה שחשוב בחיים, אתה שומע? אני הייתי מזמינה אותו לאופרה. אולי? לא, לא. אולי? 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 א